מסתכל, אני רואה... מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם? לא אגיד לכם שום דבר, אלא מה ש... רשמתי, ולמען הקיצור, הפעם שלא כדרכי, אני אקרא מן הכתוב. אני אתחיל מדבר שקרה לפני כמה דקות. הרי אלוהי הביא אותנו לכאן. לא היה שום מקום של חנייה. לא תאמינו. בפתח היה מקום חנייה. מה אומר לי הראל? יד השגחה. יד השגחה. הנה, למה? הוא זכר, כנראה, כשהוא היה ילד, כשהובלתי אותו למקום הזה כאן, להתפלל, נתתי לו יד. אמרתי לו, כשהוא הגיע לקטע כאן ולשחק, אמרתי לך, אבל אני אשים עיני עליך, אם תבוא לתפילה לאחר מכן. בזה אני רוצה היום להתרכז בשני המושגים שעליהם כתבתי לפי בקשת נכדיי, ביקשו קורות חיים. וזוהי החוברת הקטנה הזו כאן. אתם רואים כאן, כל הציורים כאן הם שלי. את יד ההשגחה העליונה. רואים? ואני אנסה להסביר את הדברים. אב ובנו, בהמשך למה שאמרתי לפני רגע, כשהוא היה צעיר, הובלתי אותו ביד, ואמרתי לו, אשים עיני אליך. יודעים אתם מה אני אמרתי לו היום? הבאתי לו כדרכי בקודש, מדרש. ואני אקרא לכם את המדרש. אב ובנו מהלכים במדבר, בעקבות שני זוגות של צועדים. לפתע נותר רק זוג של צעדים. מה קרה? שואל הבן. משיב האב, הבן הצועד נושא את אביו על כתפיו. ראיתם? בדבריו היום הוא נשא אותי על כתפיו. אבל אני אתחיל בקורות חיי ונסיבותיהם. כיצד יד ההשגחה העליונה ואין ההשגחה פועלות מנסיבות האירועים. להדגמה, הזכיר אריאל את הייסוד של בית ספר תיכון בבאר שבע, או במדבר באר שבע. זה לא היה יוזמתי, הייתי אסיסטנט, עם העתיד שרוצה לראות דוקטורט וכדומה. אבל היה אדם נכבד בשם דוקטור גוטשטיין, מנהל המחלקה לתרבות תורנית, הוא הכיר אותי, היינו מתנדבים, המורים מהאוניברסיטה, הייתי חבר עם ישעיהו לייבוביץ, זכרונו לברכה, כן? לפני החגים. אז הוא הכיר אותי, והוא הזמין אותי בסוף השנה, ואמר לו, אנחנו זקוקים למישהו שייסד בית ספר תיכון דתי בבאר שבע. אבל רק עכשיו התחתנתי. הוא אומר, אנחנו חייבים. לקחתי מונית עם כמה סייצ'ות היו לי אז, וירדנו לכמה שנים טובות. אלה הם אותם שנים שהפכו אותי להיות מורה. זוהי, לדעתי, יד השגחה העליונה. דוגמה לעין, אני אקח דווקא מן הסיום. חזרנו מארצות הברית, אל השכונה הנחמדה הזו, אל חיפה, יפה, יפה, ו... נתקבלתי בבר אילן, התחילו אז רק בכלל
את עבודה כמרצה למקרא. אבל אני כנראה הייתי עם ראש קצת שונה, ואז היה פחד מאוד בר אילן מביקורת המקרא וכדומה. ואז ביום בהיר אחד, אגב לימדתי אז באותו זמן גם באוניברסיטה בחיפה, לא היה שם בכלל מקרא, אלא נקרא... טוב, לא חשוב, קראו לזה. המזרח הקרוב. המזרח הקרוב, נכון. אוקיי, יום בהיר אחד אני מקבל טלפון. מאדם שאני לא מכיר אותו. פרופסור קורצווייל, לא המפורסם, אלא צבי קורצווייל. והוא אומר לי, שמעתי עליך, אני זקוק לך כמרצה, ואני אתן לך את האפשרות להיות חוקר כפי מה שאתה רוצה, לפי דעותיך, קבל כל מה שאתה רוצה. הייתי בזה תן השגחה עליונה, וקיבלתי את הדבר הזה. ולאחר מכן הגיעו גם כן תקופות של עשרות תלמידים מדרום אמריקה שלא ידעו שום דבר ולא קיבלו אותם בארצות הברית, ואחר כך באו העליות הגדולות מרוסיה. פשוט של דבר שהיו תחת לימודי מאות אם לא אלפים של תלמידים. גם אחרי שיצאתי לפנסיה הגיע עוד גל אחד, הייתי והמשכתי. ועוד דבר מיוחד, שהטכניון הרשה לי ללמד במה שנקרא סמינר, ואחר כך מכלל שענן. זוהי לדעתי דוגמה לעין ההשגחה. טוב, אני אסיים אולי בכך. עם תום כתיבת קורות החיים, נתמניתי לראות ולבחון את המקום שתופסים שני הביטויים, יד השם ועין השם, בתנ"ך. ומצאתי דבר מעניין, שהראשון, יד השם שכיח יותר והשני פחות. אך מעניין היה בעיניי הממצא, יד השם במשמעות של השגחה אלוהית שכיח דווקא בספרות הבית השני, בספר עזרא ובספר נחמיה, ואצטט, כי זה בעברית של תקופת הבית השני, עברית שלנו. אומר כך עזרא, כי בושתי לשאול מן המלך, חיל ופרשים לעוזרנו מאויב בדרך, כי אמרנו למלך לאמור, יד אלוהינו על כל מבקשיו לטובה, ועוזו ואפו על כל עוזביו. וכן בהמשך, ונישא מן האהבה, 12 לחודש הראשון, לך לירושלים, ויד אלוהינו הייתה עלינו, ויצילנו מכף אויב ואורב על הדרך, ונבוא ירושלים. מעניין גם מספר נחמיה. תקופה קשה מאוד, ואומר אליהם, אתם רואים הרעה אשר אנחנו בה, אשר ירושלים חריבה, ושעריה נפצו באש, לכו ונבנה את חומת ירושלים, ולא נהיה עוד חרפה. ואגיד להם, את יד אלוהי, אשר היא טובה עליי, ואף דברי המלך, עושה הכוונה, אשר אמר לי, ויאמרו, נקום ובנינו, ויחזקו ידיהם לטובה. לעומת זאת, בלשון אין אלוהים, מצויה בשני מקומות בלבד במקרא, המפורסם ביותר דווקא במדבר, ויאמר בלק לבלעם, לכאן להיקחך אל מקום אחר, אולי אפשר בעיני האלוהים, וכבותו לי משם. והמפורסם, אני חושב, יותר במשלי, חסד ואמת אל יעזבוך, קושרם על גדרותיך, כותבם על רוח ליבך, ומצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים
באדם. נמצאנו למדים שני פנים להשגחה העליונה במקרא. יד ההשגחה העליונה מכוונת ומובילה אל המעשה הראוי של האדם. אין ההשגחה העליונה משקיפה ובוחנת את הצפויה, העשייה ואת תוצאותיה. אם מותר לי עוד דקה או שתיים, אז אני אביא לכם קטע לא שלי, מאדם שאולי מכירים אותו או לא מכירים אותו, פרופסור אהרון קירשנבאום. בספרו בין ישן וחדש, חיים, אמונה ומחקר באמריקה ובישראל. ושם הוא כותב את המשפטים הבאים, אני חותם עליהם בשתי ידיים. זכות גדולה זיכה מהקדוש ברוך הוא, ששם חלקי בתורה, באקדמיה, בהוראה ובמחקר. לא אני כתבתי את זה, הוא. ואז הוא ממשיך ואומר, ההוראה היא חיי ואורך ימי. היא הופכת אותי לאדם אחר. תמה בישנות. אני מופיע בכיתה והרי אני שחקן תיאטון, בדרן הומוריסטי. בליבי פנימה אני מאמין גדול במה שאני מלמד, הוגה ומעמיק בנושא המורבר, יוצר ומחדש תוך הפעילות הפדגוגית. שאלות התלמידים, אי הבנתם, נגדותם וקושיותיהם, הרי הם כאוויר לנשימה וכמוזיקה ערבה לאוזניי. אינה דומה הבנתי לפני השיעור לתפיסתי בסופו. אינה דומה הסתכלותי בשנה הראשונה לראייתי כאשר אני מלמד אותו בשנה השנייה. אני מוכן תמיד, אבל לא מודע להשלכות המובאות לתשומת ליבי על ידי הערות התלמיד. ויש מסקנות שאני מגיע אליהן דווקא על ידי עריכת השפתיים, ניסוח הדברים, ושיבינו שומעים הבנה בהירה יותר כשמלמדים, הוא מסיים ואומר למדים. אני מאמין שגם במעמד מרגש זה נמצאתם למדים, ועל כך השבח לאלוהים. כמו אבא וכמו אימא, גם אני מורה, ואני מאוד התרגשתי כשהתקשר לפני קצת פחות משבועיים תלמיד של ההורים, שאימא לימדה אותו ב-1957, שנה לפני שאני נולדתי, ואחר כך אבא לימד אותו, ואיך נער שעלה בגיל 5 מתימן, והגיע ללמוד אצל אמא בכיתה ח' ואחר כך אצל אבא, הצליח לקלוט מי זה אבא ואיזה מורה הוא, וגזרתי בשבילכם שתי דקות. שלום, מדבר שעד אפנה שם בעצם, אה? שלום. אני מדבר שעד אפנה שם בעצם, אה? שלום. תזכי לי מה שהמשפחה שלך? בנהז. בנהז. בנהז, בשמי סעליה. אמא לימדה בבית ספר האבות, בכיתה ח' בשריף, בעיר העתיקה. ואחר כך בתיכון, אבא לימד תנ"ך והיסטוריה, ומה שנהניתי לשמוע, אבל בכלל הגישה היא גישה יותר גסות, זאת אומרת, לשים בהקשר, בהקשר, הייתי אומר, במבט על, בהסתכלות רחבה על האירועים. וכמובן אהבת התנ"ך שהייתה מאוד מאוד מיוחדת, עוד הרבה דברים. זה מה שאני מציע שוב שאני שאלות, אני אשור, תודה, תספר כמה מילים על עצמך. באיזה גיל אתה הגעת לארץ? אני הגעתי לארץ בגיל 5, הגענו מתימן על כנפי נשארים, והגענו,
של אבא אמא משני ילדים, ומראש העין עברנו לגור בבאר שבע במחנה אוהלים, חורף 49. בחורף 49 היה חורף מאוד מאוד קשה להיות בתוך האוהלים עם הרוחות והגשמים. היום עוברים פעלות מסביב כדי שהגשם לא ייכנס לתוך ואבא ואמא עזבו את מגדל השם בירושלים ועברו לגור ליד אותם עולים שגרו לידם בתנאים לא רחוקים.